ברוך אתה אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקבוע מדוזה. אמן. תחילת הקיץ נערך טקס חנוכת אקווריום ישראל ירושלים על שם משפחת גוצמן. הטקס המרעיב נערך במעמד שר התיירות מר יריב לוין, ראש העיר מר ניר ברקת ומשפחת גוצמן לדורותיה שהגיעה לארץ לכבוד האירוע. שר התיירות וראש העיר הדגישו את החשיבות של האקווריום כאתר תיירות ייחודי בירושלים, ומנכ״ל גן החיות שי דורון הציג את החזון של האקווריום כמרכז שיעסוק בשימור הים ובתי הגידול המימיים ויעלה את המודעות לנושא. משפחת גוצמן חנכה את האקווריום בגאווה ומשתתפי הטקס התרשמו מהמתחם היפה והייחודי. גן החיות העניק למשפחת גוצמן שי ייחודי, איור מגדיר דגים שלא יראו באקווריום, עבודה מקורית של המאייר הירושלמי מישל קישקה. האקווריום ייפתח להרצה בשבועות הקרובים כאשר תושלם חוויית הביקור במקום. תהליך האכלוס של הדגים והיצורים האחרים הוא הדרגתי וממושך, ואנחנו משתדלים לעשות הכל כדי לשמור על רווחת בעלי החיים. בינתיים מגיעים אל האקווריום דגים מרחבי העולם, וביניהם גם דגי זהרון מרשימים הנמצאים במחל של ים סוף, ודגי ליצן רבים הזכורים מהסרט אודות נמו. כשיפתח האקווריום להרצה, הכניסה תהיה אך ורק בתאום תאריך ושעת ביקור באתר האינטרנט של האקווריום. אז עקבו אחר הפרסומים, ההמתנה תשתלם. זוג זאבים צעירים, כבני שנתיים, הגיע לגן החיות מגני חיות באירופה. הצוות החליט לקרוא להם רקשה והקלה, כשמות הזאבים המוזכרים בספר הג'ונגל. הזאבים המרשימים מתאקלמים לאט בתצוגה, הצוות הווטרינרי טיפל בפציעות שונות, וכעת הם מחלימים ומתרגלים בהדרגה לצוות המטפל בהם. בתצוגת הזאבים ניתן לראותם ממש מקרוב, כשהמבקרים פוסעים במרכז המתחם בתוך מעין מערת מסתור. פורבתו של הראם הלבן משתנה לעתים? לא נכון. אחד מהמיזמים הייחודיים שנערכו השנה הוא מיזם עבודת החקר של בית הספר היסודי גואטמלה בירושלים. תלמידי כיתות ג' וד' של בית הספר ערכו בגן תצפיות על בעלי החיים שבחרו. הם המשיכו את העבודה בבית הספר באיסוף מידע וביצירת משחקים שונים, בעזרתם ניתן ללמוד על בעלי החיים. זוהי דוגמה נהדרת לאפשרויות השונות שמזמן גן החיות כמרכז חינוכי המאפשר מחקר, תצפיות ולימוד חווייתי מעמיק על בעלי החיים. כיתות ג' ד' היו בגן החיות לתצפיות בבעלי החיים. כל כיתה התמקדה ביבשת וצפתה 5 פעמים בבעלי החיים. בעקבות כך חיברו שאלת חקר, חקרו על ההתנהגות של בעלי החיים, וכך הידע שנרכש יושם במשחקים.